פרחי פילו עם מילוי של תפוחים, פשוט תענוג, קינוח קל וכולם פשוט אוהבים אותו. הוא מתאים לכל ארוחה, לארוחות חג, לשבת. אז לוקחים תפוחי רויאל, אני שמתי פה 8 תפוחים על 8 פרחים ועוד תפוח אחד ירוק שגרדתי אותו. מבשלים עם קצת סוכר, קינמון וגרדת לימון עד שממש אין נוזלים, ואז לוקחים עלי פילו, מורחים בקצת חמאה, ממש ברפרוף, מסובבים בצורת שפשבת. קיפלתי אותו לחצי לפני, ואז קצת ממש המריחה של החמאה בעדינות, ומקפלים, וגם אם הוא קצת מתפרק האלה, זה לא נורא, זה פשוט הכל מתאחד אחר כך באפייה, ונהיה פרח יפה ושלם. אפייה של חצי שעה בערך, עד שהוא ממש שחום על 180 מעלות, ולשים על צלחת הגשה עם מעט אבקת סוכר, קינוח ממש שעושה רושם, ובאמת שהוא קל להכין אותו. אין בו הרבה מצרכים, ויפה בכל ארוחה.